טוב, שר, יש דרשים לגנאי ויש דרשים לשבח. ובכן, יכול להיות זה פרגון. שיבין קודם מאיפה זה בא. כן, וגם, אתה יודע, אתה מדבר לך, אנחנו חברוסה. שר, גאון, אדיר, אתה יודע, לומדים יחד. כן, טוב, אבל הוא גם זה נכון. הוא מכוון למרוד בו. זהו, זה לא איזה בולבן. זה לא... זה מי? הוא עם חושים, עם חושים דקים ועדינים. המולק עם חושים... מה? הוא יודע לזה, הוא יודע... הוא יודע את מה הוא לא הוא יודע רוצה. את מה הוא לא רוצה. לא, בוא נגיד, אוי ווי ווי, שורם שטריים לא יזיז לו מי יודע מה. אלא אם כן יש שם אלקוס. שרוצה להיות נפרד מאלוקות ולהיות מנגד אליו. וזה שהוא מנגד ללקות אינו כמו כל הגויים שמזיין מבסרועס, שהוא מפני עדר גיל אלקוס. זה גוי, גוי, זה מצד היתר, זה מה שהוא בנה פה. זה כל ה... עכשיו, הבניין זה בשביל עכשיו. הכל יכול להשתנות. זה מה יש לנו להגיד על הגויים. זה לא רק מצד שהוא יותר, זה לא רק הגדרה ברוע של המולק. וכמה הם 8 והוא 12. זה חילוק יסודי אצלהם. אצלהם משהו יכול לעזור, ואצלו ברח לי. הם יחסית אליו הם נקראים שוגגים. כן, נכון, ודאי. נכון, קצת, תביא פנס, תאיר אלוקות, תלמד את המיימר, והכל בסדר. המולק, תשמע, זה נשמע, זה מייאש, אבל זה מצד שני נותן איזו הרגשה, אתה יודע, אבל ברוך השם, אני מאיר לי משהו, אז אני בסדר, אז זאת אומרת שאני לא שם באזור הזה. כן, זה... בואו נראה עכשיו איפה הוא יסובב את המזלג, כן? וזה שהוא מנגד אלוקות, אינו כל הגויים, שם, שוב מפני יעדר גילוי ליקוס, אלא אדרבה שמאיר גילוי ליקוס, אז מזה את הליקוס במוחש. הנה הקליפה דמלה, כשהוא מנגד אלוקות, זה הקונקורנט של הקדוש ברוך הוא. שהרי המלאק ראה כל הניסים ונפלאות יציאת מצרים, מקרה סיום ים סוף, אשר כל האומות נתפעלו ונתבטלו על ידי זה, כמו שכתוב שם הוא אמיר גזון. והמלאק לא נתפל כלל, ויצא ללחום עם ישראל. ראינו שגם שרואה גילוי אלוקות, הרי עומד כנגד ורוצה להיות נפרד ונגד לאלוקות וללחום עם ההולכים בדרגי התורה והמצווה. זה מפליא, זה מדהים. מאיפה אתה צומח? ולכן צריך יהיה אחרי זה לבוא ולהוריד את זה, בשביל שאף אחד לא יחשוב שברוך השם, אני לא גרמני נאצי. סבר שסנחייריב, שהוא בלבל את האומות, זה פשוט החמרה בגלות. כן? זה סוג של החמרה בגלות, זה כמו... יש כאיזה זיהוי עכשיו. כן, זה כמו, לא רק זה. נגיד ככה, יש מי... הציל את המולק, עכשיו, אין לך את מי להשמיד, לא יודע מי. יש לך ציפור, אני בבעביד, יש לך ציפור עשתה על כוס. ואז מישהו אמר, הוא הרבב את זה פנימה, כן? הוא הרבב את זה פנימה, ועכשיו זה הכל זה. זה לא, איך זה דבר? מה, ושיח,
וכשסנחריב בלבל הוא בלבל, כשסנחריב בלבל, אז יוצא שבכל פיפס יש לך בעצם המולק, ולשמיד אותו אתה לא יכול, בגלל חצי בן חיירים, אתה לא יכול להשמיד אותו, אז ממילא, אז כל המציס שלו זה, הכל דבר זה המולק, ואז הוא יצטרך לבוא ולהתחיל לפרוט אותו. ועבד יגור, גם כן יש את הבלבול הזה. זה ברור, מה אתה לא יודע? מי אלוהו? הוא שואל, תודה. את המומחה לענייני הווית. לענייני המלא, סליחה. זה ברור שזה ככה, אבל זה לא נעים לראות את זה. זה מה שאומרים שבשביל לובבית שאל מה, אחרי שהתחילו מכוניות, מה קרה עם כל הסוסים? איפה כל הסוסים? זה גיבור מונופונים. זה המלאקים נהיו משפיעים. רק תיזהר, אתה יודע, יכול להיות שמישהו מסקטור הרבנים נמצא. טוב, שמע, זה מושלם, העניין הזה, בהערות הגפילין הליקוס. הכל מושלם פה. טוב, אני חושב... קנטר, אתה מבין? וכל הגויים מתבטלים כשהם רואים הליקוס, הוא מתעורר. מתעורר, אדרבה, זה כמו עבד. לא יודע, מתחיל להבין מה זה לשנוא את המולק, כולם מחסירים גדולים והיה שנאה להם. את המולק ושהגויים שבאו להרוג יהודים, יש מלא כאלה בבית. זה כל גוי, עם גוטנזינן. זה פיני פלאים, זה יצירה מופת של הקדוש ברוך הוא. טוב, אנחנו הולכים, אתמול היה המניין. גם אנחנו סיימנו את הביזה לשם שלום? כן, שלום. כמו להם השלושה, ארבעה אנשים, לא?